קומת השכל. דיברנו על קומת השכל. דיברנו מה החסרונות שיש לשכל. אני רוצה רגע להגיע למשהו יותר מזה, רק מזכיר. בסדר? דיברנו על הרגש ודיברנו על החסרונות שיש ברגש, נכון? אני רוצה עכשיו להתחיל לדבר רגע במילה אחת על הדמיון ובעוד מילה על הרצון, לנתח אותם טיפה ומתוכן להמשיך לעוד שלב, בסדר? מה זה דמיון בעצם? מה זה דמיון בעצם? מה זה... הדמיון, רגע, אז אמרנו, אם השכל מקושר לאש ומקושר בדרך כלל מקושר כאילו לראש, למוח. אני חושב, מישהו יעמוד ככה עם האצבע. הרגש מדומיין תמיד למעלה. הרגש? מוטיף לו עם מים, הרגש תמיד מדמיין אותו ללב. זה לא משנה כרגע. הדמיון, בדרך כלל אתה תשמע אנשים מדמים אותו לאוויר, לרוח, למשהו יותר רוחני יותר. תראה, אדם מדמיין הרבה, תגידו, אדם מאוד רוחני. הרבה פעמים נשמע את הביטוי הזה. מה זה הדמיון? הדמיון זה היכולת שלך לראות את מה שיש שעוד לא קיים. שאלו פעם גנרל אמריקאי מה התכונה הכי מרכזית שצריך להיות למפקד בצבא, לגנרל. זאת אומרת, התכונה הכי חשובה לגנרל זה דמיון. למה? כי הוא צריך לדמיין איך ייראה הקרב. צריך לדמיין מה יקרה עוד רגע, ולהיערך לזה. זה מדהים, זו הסתכלות מאוד מדהימה. מה זה יכולת של דמיון? יכולת של דמיון זה להסתכל על המציאות ולא לראות את המציאות, אלא לראות את המציאות שעוד לא קרתה. ממה נובע כוח הדמיון? מה היתרון הגדול של כוח הדמיון? היתרון הגדול של כוח הדמיון שהוא לא חי את המציאות. הוא לא חי את המציאות. הוא יכול לא להיות מוגבל במציאות. כי אם הנקודה בשכל, הנקודה החסרה ביותר בשכל שאמרנו בה, אחד מהם זה שאתה כפוף למציאות. השכל חייב לראות משהו. השכל לא יכול לחשוב מחוץ ללוגיקה של המציאות. כשהשכל נתקל בדבר לא לוגי, מה הוא עושה? מה הוא? מטיל ספק. לא, זה לא לוגי, אין במה להטיל ספק. אז הוא תוחם אותו, ואומר, זה מה יש. זה מה יש. למשל, מה שטח המעגל? אין שטח. אין שטח, מה זה פאי? כי החשיבה הקווית, הקו, הרדיוס, הקוטר, לא משנה, הקו לא יכול להגיע למעגל. כשהמעגל והקו נפגשים זה מפגש כמו אינסוף. הקו לעולם לא יכול לגעת במעגל. כי הקו הוא חשיבה קווית, והמעגל בשביל הקו הוא כמו אינסוף. כמו שאני אשאל אתכם, על ידי האבן תסביר לי מה זה מלפפון. אבן לא יכולה להסביר, אין שיח בכלל. אין שיח בכלל, לא יכולה בכלל להתחיל. כשכלב מסתכל על בן אדם, מה הוא רואה? מה הוא חושב? מה? איזה כלב שהולך על שתיים. איזה כלב שמוציא מילים מוזרות מהפה. איזה כלב שלא רץ מהר. מה עוד? הוא יכול להבין מה זה מחשבה? אין לו מושג על כל עולם התוכן הפנימי שלך, והוא גם לא יכול לדעת את זה. למה הוא לא יכול לדעת? כי הוא תקוע במחשבה של כלב. מחשבה של כלב. הוא לא יכול להבין אפילו תחילת המשגה של מה זה בן אדם. על אותו עיקרון, תראו לכם עץ תפוז מסתכל על כלב. מה הוא אומר לעצמו? מסכן, הוא לא חזק. הוא לא מחובר לכלום, מסכן. מסכן, הוא גם קטן. גם אין לו תפוזים, זה עץ. הוא לא מסוגל להבין מה זה תנועה. כי הוא בכלל... זה לא מתחיל בכלל. זה לא מתחיל בכלל. כשאבן מסתכלת על עץ, שימו לב, אני הולך על כל הדרגה. כשאבן מסתכלת על עץ, מה היא אומרת? הוא מסכן, אז הוא משתנה. אני קבועה, אני יציבה. זה לא מתחיל. כשהשכל מתבונן במשהו,
הוא תמיד מסתכל עליו כפי מה שהוא מכיר. אתם מבינים את האסון הזה? כל דבר שאתה רואה, אתה לוקח אותו אל המוכר לך. אז אתה תמיד נשאר קטן. אין לך יכולת לפרוץ מהמגבלות, אם אתה רק שכל. לכן כל אחד שפורץ מהמגבלות, הוא תמיד חייב דמיון מאוד מפותח. היכולת לקפוץ מעל המגבלות שייכת לדמיון. כי השכל תמיד מוגבל, כל דבר הוא מכניס לתבניות השכליות שהוא כבר מכיר. הוא לא יודע לנתח את זה אחרת. הוא רואה מישהו, הוא בטוח הוא זה, הוא בטוח הוא זה. הוא מיד שואב אותך למה אני לא מכיר משהו אחר. אני לא מכיר זוגיות אחרת. להמשיך? אני לא מכיר זוגיות אחרת. אני לא מכיר חיי משפחה אחרים. אני לא מכיר... היכולת לשבור את התבניות, היכולת של החירות קיימת בדמיון. אבל הנה גם הסכנה הכי גדולה שלה. כי מה השכל נותן לך? מקום בטוח. יציבות. כי אתה תמיד הולך למוכר. אז השכל זה הדבר הכי יציב שיש, הוא הכי נותן לך ביטחון. והדמיון הוא השורש של כל הפחד בעולם. כל הפחדים שקיימים בעולם הם דמיונות. אין פחד אחד אמיתי בעולם. אין פחד אחד אמיתי בעולם. לא תמצאו אותו. כל הפחדים זה דמיונות, שבגלל הדמיון אתה מאבד הרבה דברים. עכשיו תבינו, ככל שהדמיון גדל, יקרו שני דברים. אתה יכול להיות הרבה יותר יצירתי, אתה יכול להיות בחרדות בלי סוף. כלום, בחוץ אף אחד לא יודע כלום, כי יש לך מספיק תומכות שאתה יודע להסתיר אותן. יש לך מספיק הגנות, אבל עמוק עמוק בפנים, אתה אדם חרדתי. כן. בן אדם שהוא חרדתי בגלל משהו שקרה לו, אז הוא חרדתי בגלל השכל, בגלל שמשהו הוא מכיר. נו, קרה לו לא יקרה שוב. אבל בגלל שהוא מכיר. להפך, אם קרה לך, מה הסיכוי שזה יקרה לך פעם שנייה? אפס. זה הקיצה, אבל זה מה שהוא מכיר, אז אותו דבר עם השכל, מה הסיכוי של אותו דבר שהוא מכיר? לא, מה שאני מתכוון להגיד לך, שאם קרה לו משהו, בגלל זה הוא חרדתי, זה דמיון, זה לא שכל. כי מה השכל אמור להגיד? אני מכיר משהו שהיה, ועכשיו אני... ולכן הוא לא יקרה שוב. למה? למה לא כן? כי הוא מפחד שזה כן יקרה. תחליף את המילה מפחד. כי זה חשיבה קווית. לא, הפוך. חשיבה קווית אומרת, מה הסיכוי, אני אגיד ככה, מה הסיכוי תן לי מקרה של תאונת דרכים, בסדר? מה הסיכוי שתקרה להיות תאונת דרכים בסטטיסטיקה? אותו דבר כמו הראשונה. אותו דבר. אבל אם זה הקיצת דבורה, מה שלא. הכל נכון. אבל אותה סטטיסטיקה יש גם לאחד שלא קיבל תאונת דרכים. אז למה אצלי יותר? רק אל תגיד את המילה מפחד, תגיד לי מילה אחרת. כי אני מדמיין. כי אני מדמיין את התאונה קורית. מה? מודע? אז זה מודע גם לזה שלא קרה לו בכלל. מודע לפי השכל, לא לפי הפרקטיקה. אז אני אומר, אם זה על פי השכל, גם לאותו אחד שלא קרה לו בכלל אף פעם תאונה. ולמה הוא מפחד והוא לא? זו אותה סטטיסטיקה שכלית. מה? מאותה סיבה שהוא לא יפחד כי זה לא יקרה לו. הוא יפחד כי זה כן יקרה. אני שואל, אותו בן אדם שלא קרה לו מעולם, הוא באותה סטטיסטיקה כמו אחד שזה שקרה לו. למה זה מפחד וזה לא? קל לו יותר לדמיין את זה שזה יקרה לו. רק אני מזכיר, אמרת את המילה דמיון. אמרת את המילה דמיון. עכשיו, אבל נמשיך עם זה עוד יותר. בהנחה שקרה לך פעם ואתה מדמיין את זה שוב. אז מה אתה מדמיין? שמה? שעוד רגע זה קורה אותו, ועוד רגע זה קורה אותו, ועוד רגע זה קורה אותו. זה דמיון שהוא לא קיים, הוא לא קרה. אבל אתה מדמיין אותו כל רגע, וכאילו הוא קורה לך כל רגע, בגלל זה אתה בחרדה כל רגע. בן אדם שלא מפחד, אז הוא גם מדמיין. מציאות שלא קורה בדבר הזה. לא, מה זה קשור לדמיון? הוא פשוט לא מכניס אל עצמו דברים שהם... מה זה פחד גבוהים? הוא מפחד שעוד רגע הוא ייפול. מה זה קלסטרופוביה? מכירים? פחד מקומות סגורים. עוד רגע, אתם לא מכירים שהמקום פה סגור? זה ממש סגור פה. אני מכיר כאלה. מה זה פחד מכלבים? מה זה פחד מנחשים? מה זה פחד... מאיפה לא תרצו? בסוף הדבר, הפחד... רגע, רק בוא נגיד רק, מה אומר המילה פחד? עוד רגע אני מוקש מנחש. מרחב לפני. כל דבר שעובר אתה מיד קופץ. מה?
פחד חייב להתקיים, כי אם אתה תראה נחש שאם לא יהיה לך דמיון, אתה לא תפחד ממנו, כאילו אתה לא תירתע ממנו. ואז מה יקרה? ואז אתה לא תיזהר ממנו. למה המשכת את המלך הזאת? אתה לא תפחד ממנו, אלא אתה תיזהר ממנו. כי הזהירות זה לא קשור. אני יודע שנחש הוא דבר מסוכן, אבל למה אני מפחד ממנו? אני אתן לכם דוגמה. אתם יודעים מה אומרים תמיד לילד שלדוגמה הולך במקום מסוכן? תיזהר, אתה תיפול. עכשיו התחיל הסכנה, הוא בדרך ליפול. תיזהר שלא תיפול, הוא בדרך ליפול. כשאתה רואה מישהו עושה משהו, מה אתה אומר לו? אתה רואה את הילד שלך לוקח, מתקרב לתנור. תיזהר, אתה תקבל גבייה! הוא עוד רגע מקבל, גם אם הוא לא יקבל גבייה, אבל הוא בהיסטריה עכשיו, בפחד מהאש. כי אתה מכניס לו את הגבייה לראש. ניתן לו שיקבל גבייה. לא. הוא לא יודע אבל. נכון. עכשיו מה תגיד לו? מה תגיד לו? אתה יכול לקבל את המוח. עוד פעם הכנסת לו את הגבייה. זה לא מוכר. ואז מה הכנסת לו? לקרוא לו. למה לא להגיד לו, אני רואה שאתה מאוד זהיר? זה תרחיק אותו. זה הנקודה. אבל ברור שהוא לא! אבל הוא גם פה לא וגם פה לא! אני רואה שאתה מאוד זהיר, אתה יודע, אתה נוחם. אני רואה שאתה מאוד נזהר, כל הכבוד. כן, אבל צריך לתת לו... לפחד. לא לפחד. צריך לתת לו מה? לדעת שיש את האפשרות... לדעת שמה? הוא יכול להיכמות. מצוין! פחד! אמרת את זה במילה אחרת. שים לב איך אנחנו מגדלים ילדים. צריך איך הוא ייזהר אם הוא לא? מצוין! תבין את המישור שאתה אומר. תבין רק מה אתה מחדד. תבין איך אתה מגדל, איך אנחנו מגדלים דורות של ילדים. מה יקרה אם תגיד לו, אני רואה שאתה מאוד נזהר, אני מבין שאתה מבין כמה אתה לא... אמרתי את אותו דבר. ילד שלא מבין, אבל אני חושב באמת שאתה נזהר. מה? ילד בגלל שהוא לא מבין, הוא באמת חושב שהוא נזהר. ומה הבעיה בזה? לא באמת נזהר. זה סוג של שקר עליו, מה? מה, הוא לא נזהר? אתה יודע שהוא לא הולך לקבל גבייה, אז למה אתה אומר שהוא נזהר? הוא לא הוא נזהר. הולך לגעת בתנור. מה תגיד לו? כל הכבוד. בטח לא ידעת שהתנור חם הזה. התנור חם. הלא, אם הוא היה יודע, הוא נגע בתנור? בדיוק, זה... בטח לא ידעת שהתנור חם. לתת את העובדה שהתנור חם. שיהיה לו ב... לא תיזהר! לא, בלי להיזהר, אבל אם הוא לא ידע שזה חם. אז אני אומר לו, בטח לא ידעת שהתנור חם, אחרי אתה מתקרב אליו. מה? איך אפשר לדבר ככה לילד בן 3? זהו, אתה... מה זה? זה לא לוגי. דווקא ילד בן 3 מבין הכי טוב. ילד בן 3 מבין הכי טוב. אתה לא... רגע, אני אשאל, אתה רוצה שהוא יפחד מתנור חם, או אתה רוצה שהוא ייזהר מתנור חם? אתה יכול להיזהר. קריטי, מה? לא להיזהר, אתה לא כי, מפחד. תיזהר כי... זה, כי זה דבר שלא נוגעים. יכול להיות, תקשיב, איתן, אני לא יודע מה אתה אומר עכשיו, כי יכול להיות שאתה אומר את זה גם בצורה טובה, רק אני אומר, המוטו הוא לא להפחיד אותו, כי בדרך כלל, תיזהר, זה יעשה לך גבייה. לא תיזהר, אנחנו מכירים את החיים. איך הוא יודע שחום זה מסוכן? מה? אל תדאג, כשהוא מתקרב, הגוף מרגיש. הוא יודע את זה, ראית פעם מישהו מתקרב למדורה? אז הוא מקבל גבייה, ואז יכאב, כאילו, אתה לא רוצה שהוא יקבל גבייה. חייב לשאול למה? אתה רוצה שהוא יקבל גבייה. למה? אני לא רוצה שהוא יקבל, אבל אני עוד יותר לא רוצה שהוא יהיה חרדתי. סתם, מה הבעיה שהוא יקבל גבייה? סתם, אני אף איתכם. מה? מה הבעיה אבל שאלתי? אם הוא יקבל גבייה הוא לא יהיה חרדתי מזה? לא. טראומה. מה? נגור. חברים, טראומה מכילה לא קורה. סוכן נגור, זה לא טוב לגור. כן? כזה לא. זה לא טוב, מה? טוב? זה לא טוב, אבל יש דברים יותר מסוכנים. שאני... אז אתה עושה, עם כל דבר, אתה צריך... חברים, זה כמו שילד מחזיק סכין. אז בדרך כלל כשהוא מחזיק סכין אתה אומר לו, תיזהר, זה מסוכן. עכשיו אוטומטית אתה יוצר אצלו, אני רואה שאתה מאוד נזהר עם הסכין החדה. אני רואה שאתה מאוד נזהר עם הסכין, זה אותו משפט. כשאתה אומר תיזהר זה מסוכן, אתה בעצם באותו רגע מכניס אצל הילד כבר משהו. עכשיו אתה אומר, זה כולה סכין, אתה צודק, אבל זה ממשיך הלאה והלאה והלאה עוד הרבה דברים בחיים. כשאתה אומר, אני רואה שאתה מאוד נזהר, אתה לוקח אותו ומעצים את המקום שלו. עכשיו, יכול להיות שהוא לא נזהר. אני לא מפחד מחתך קטן ביד. מסכין, אני נותן דוגמה, עכשיו נמשיך את זה לכל דבר. כשאתה רואה ילד מחזיק קופסת גפרורים, זה מסוכן, אתה לוקח לו. יצרת משהו אחד.
שאתה אומר לו, אני רואה שאתה מאוד נזהר ולא מדליק אף גפרור. אמרת את אותו דבר. אמרת לא להדליק אף גפרור. ואפילו יגיד לו, אני רואה שאתה מאוד נזהר ולא מדליק אף גפרור, אז בוא, הנה אבא לוקח את זה. הכל נפלא, רק לא אמרתי לו, תיזהר, זה מסוכן, זה יעשה לך רע, זה יכביל לך. לא, אני מראה משהו שהוא כל כך קריטי בנקודה של ההבנה. אבל אתם לקחתם אותי למקום אחר. קודם כל צריך להבין שכל הפחדים וכל החרדות בעולם הם יושבים רק על הדמיון. הם יושבים רק על הדמיון, כי הדמיון הוא הכלי שדרכו הוא מתבטא. פירוש המילה פחד זה דבר שלא קרה, ואני מפחד שהוא יקרה. כלומר, עכשיו אני מוציא את המילה מפחד, כי אי אפשר להסביר את המילה פחד על ידי המילה מפחד. סליחה. זה דבר שלא קרה, ואני... בואו נוציא את המילה הזאת, ואני אומר שהוא יקרה. ומכיוון שאני אומר שהוא יקרה, אני מקבל עכשיו תוצאה של רתיעה. עכשיו נכניס את המילה פחד. שמת לב מה הדמיון עושה? פחד טוב. הדמיון, זה לא פחד טוב, הדמיון גורם לדבר לקרות למרות שהוא לא קרה. למה אתה מתעורר מחלום בסיוט? כי מבחינתך זה קורה. זה קורה. מה קורה כשאתה מדמיין עכשיו משהו? מבחינתך עכשיו זה קורה. ולכן אתה בחרדה. אני לא מצליח, אני לא מתקדם, אין לי חברים, ועוד רגע תזרוק אותי, אני לא אצליח פה, אתה כבר מדמיין, ואתה עכשיו עצוב, עוד רגע הרב חיים זורק אותי מהמכינה. אני ממציא. בסדר? מה קורה? עכשיו אתה מבואס, כי השיחה איתי עוד לא הייתה בכלל. אבל אתה בטוח שהשיחה הזאת תקרה, ואתה בטוח שהיא תהיה, ואתה כבר מעכשיו מבואס משיחה שאולי תהיה בעוד שבוע. אתה כבר עכשיו מבואס. אין לי סיכוי להתקבל ליחידה. נכון. אז כבר באמצע הגיבוש, אתה הולך עם תובנה. עכשיו, המגבשים עושים את זה ככה, הם בנויים לעשות את זה. הם לא יתחיל, אתה יהיו סיירות, איפה אתה מעצמונה? אז אתה לא הולך בו, תפנו לכל החברים שלך, אז אין מה לפעול לחברים. עכשיו לך תרוץ יום שלי. או בפעם הבאה שאתה רץ, אתה רואה, הוא מעצמונה, הוא זה ש... הוא כבר בטח הסתובב פה במתקן ובדק את כל המבחנים שאנחנו עושים. עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי מרגע זה אתה רץ עם תחושה של אין לי סיכוי, אתה כבר יותר חלש בריצה. אתה כבר יותר חלש. אתה מגיע בראשון קדימה, ראשון, אומר לך, טוב, הוא מהמכינה, הוא בטח כל הזמן יתאמן, זה לא נחשב. סתם אומרים את זה. אבל באותו רגע, מה הוא מתחיל להכניס? הדמיון שלך מתחיל לעבוד. הוא כבר החליש אותך מבפנים. בואו רגע נוסיף עוד משהו, עוד רגע. לדמיון יש שלושה חזיתות. כן, שלא נתקדם. מה המקום של זהירות ביחס למשהו שלא קרה ואני מודע לעובדה זה שכל, זה פעולה שכלית. אמרתי, שני אנשים יחזיקו מחבת רותח. גם אם הוא לא קרה לי אף פעם. אני נותן דוגמה, גם אם הוא קרה, זה לא משנה. שני אנשים יחזיקו מחבת רותח. בסדר? על שני האנשים האלה כבר אף פעם שמן ושרף את כל היד, יש להם פה יד מפלטינה. סתם, אני לוקח את זה בצורה קיצונית, בסדר? אבל אחד הולך ואומר, פעם אחת נשפך עליי שמן, לכן אני מאוד זהיר. ואני לוקח את המחבת בזהירות. כי אני מאוד זהיר, כי פעם אחת נשפך עליי שמן. זה זהירות, זה בא מהשכל. הזהירות היא מהזוהר, היא מזהירה את האדם, היא באה מהשכל. ויש אדם שהולך עם המחבת ואומר, זה פעם אחת נפל לי, זה נופל עליי, זה עוד רגע נופל עליי. הוא זורק את המחבת, כי זה עוד רגע נופל עליו. כי הוא בהיסטריה, הוא מלחיץ את עצמו. הנה, זה עכשיו זה קופץ, אתה יכול לראות, הנה זה נופל, עוד רגע זה נופל, יכול להיות אנשים בטיול, הוא נופל! מה נופל? הלכתי איתן עם הילדים שלי, ישן איתן עם הילדים שלי, בטבע. הוא נופל! מי נופל? מה נופל? מה נופל? מי נופל? תשמעו, הוא בקצה, הוא בתהום, עוד רגע! הלכנו, המסלול שעשיתם עם הילדים שלי, ילכו במסלול הזה, נו. עוד דקה. הוא עוד רגע נופל! למה אתה צועק? אתה מלחיץ את הילד. תשמעו, תחזיק אותו ביד, תן לו יד, כאילו. הוא בחרדה פי... אני לא יכול לטייל איתך, מה נופל? למה שילד ייפול? ילד לא יודע ללכת, למה שילד ייפול? תחזיק אותו! הוא קופץ לכביש, תחזיק אותו! לא, כי הוא מדמיין אותו כבר עכשיו גם אני לא אסמוך על ילד קטן שלא יקפוץ לכביש, כי הוא לא מבין. אבל אני לא אלחיץ את הילד. כי לא בוחר מודל תן יד לאהבה הבא רוצה ללכת איתך. לא כי הוא כבר לא יודע. עכשיו זה ההבדל בין פחד שמגיע מדמיון.
הדודה כבר דמיינה אותו קופץ לכביש. הוא כבר, באמת הוא כבר מת מתחת לגלגלים. רק זה עוד לא קרה, אז צריך להציל את הילד, נכון? אותו דבר, הוא מחזיק את הסכין, תיזהר זה חד! הוא כבר נחתך, כבר יורד דם, כבר נסענו למיון. עכשיו צריך להציל את הילד מהמיון. היא כבר דמיינה את זה. מה זה כל נפגעי החרדה שנופל פצמ"ר? מה זה כל נפגעי החרדה שנופל פצמ"ר? תחשבו מה זה? עוד רגע אני מת. עוד רגע ייפול פה עוד קסאם, אני מת. כמה אנשים נהרגו במדינת ישראל בקסאמים ב10 שנה האחרונות? כמה זה קצת? פחות מ-100. אחד. ילדה בשדרות. עוד רגע, תראו על מה אני מתכוון. ילדה בשדרות שנהרגה כשהיא שוחחה על אחי הקטן, נכון? איך קראו לה שם? היא הייתה מדריכה בסניף בני עקיבא אלה אבוקסיס. רגע, אמרתי התכוונתי, לא נכנס עכשיו בכל מה שהיה בצוק איתן, ניכנס לכל מה שהיה בצוק איתן, זה בכלל מדהים במספרים. נכנסתי רגע לעיר שדרות, שירו עליה בכמויות מטורפות, מה שירו עליה זה פצמ"רים, זה התוצאה. עכשיו אתה רוצה לקחת את כל מדינת ישראל? גם בפצמ"ר בצוק איתן, דניאל משהו שרק גרמן. לא, זה משהו אחר לגמרי, מדברים על הילד ועל הזוג ועל הרבש"ץ הזה. אתה מדבר על משהו אחר, מחילה היינו פה. אתה מדבר על הילד ואתה מדבר על הרבש"ץ והראש המועצה שנקטעו לרגליים, גדי ירקוני וקב"ט המועצה, זה אירוע אחר לגמרי. בסדר? עכשיו קחו את כל מה שקרה בצוק איתן, כולל כל מה שירו בכל הארץ. על מדינת ישראל ירו כמה? 10,000? 12,000? אתם קולטים את המספרים של 12,000 רקטות, קסאמים, גראדים? עכשיו קחו את המספרים. כמה נהרגו באותה תקופה בתאונות דרכים? למה אין לך חרדה שאתה מחזיק רגל? אתם מבינים מה הדמיון עושה? אתה חרדה, כי אתה לא חושב שבתאונות דרכים אתה עוד רגע... כי זה תלוי בך. תאונות דרכים תלוי בך? לא ידעתי כשמשאית חוצה נתיב ונכנס לך זה תלוי בך. לא, אתה משלט על עצמך מאשר כשקסאם מגיע. כי כל יש למבנה ומוגן. דווקא רוב תאונות דרכים לא קורות בגללך. הטעויות אנוש בתאונות דרכים בדרך כלל גורמות לאחרים לנו. לא נעים לי להגיד. הולכי רגל זה טעויות שלהם. משאית שחצתה נתיב ונכנסה דוג. אבל סתם דוגמה של תאונות דרכים, אני יכול לתת דוגמה מכל דבר אחר. אבל שימו לב איך הדמיון מביא אותך למקום הזה. הדמיון מביא אותך, אני עוד רגע, אני לא יודע מה. כן. זה קשור להשחנת ועצמית. כשאדם הוא כהן רגש, הוא שואל את הכל. אז זה למה כאילו... אבל אני מסביר שוב, שרוב תאונות דרכים לא קורות בגלל היושב בהגה. זה למה דמיון כאילו... אז לא תאונות דרכים, זה רק דוגמה, אני יכול לתת לה דוגמה אחרת. רוב ההולכי רגל. אתה יודע כמה הולכי רגל נהרגים בשנה? עשרות אם לא מאות. רוב ההולכי רגל, זה תלוי בהם? שמשאית עברה ולקחה אותם? אז למה הם לא מפחדים ללכת ברגל? תגידו לי כי אין ברירה? גם אין ברירה, צריך לתת בשדרות. אבל הוא לא נכנס להתקף חרדה. אני יכול לתת עוד הרבה דוגמאות. אתם יודעים כמה משחקים בנשק יש? למה מזה אתה לא נחרד? אתם יודעים כמה? זה בלי סוף. אבל זה הכל פה. זה הכל פה. כן. לא שמעתי? ברור, הוא יצר אותו. עוד רגע נסביר איך נוצר הדמיון הזה. תגובה טבעית של הגוף למה? סטרס, נגיד משהו שאתה שם דמיין את זה, משהו שאי אפשר לבטל את זה. טוב, אני אענה ברגע אחד כי אין לנו הרבה זמן, אבל תבין שהדמיון הזה הוא לא חלק. ואיפה הוא נכנס? כל מה שצברת במשך שעות החיים, כל מה שצברת במשך שעות החיים הוא בקופסה פה. ואותו אתה מוציא בדמיון. למשל, מי שראה הרבה סרטונים של דייף עורפים ראשים, הוא הרבה יותר חלש. אתה יותר חלש בנפש. למה דאעש מפרסמים כל רגע סרטון של עריפת ראשים? להחליש. הלוא אין סיכוי שהם יצליחו לערוף את כל האמריקאים. הם לא מדמיינים את זה בכלל. אבל מה הוא רוצה לעשות?
הוא רוצה בסך הכל לגרום לך להיות יותר חלש מבפנים. למה חיזבאללה מפרסם כל פעם סרטונים של אני לא יודע מה? כי הוא יודע, אני אגיד ככה, לחיזבאללה אין תוכנית אופרטיבית לכבוש את מדינת ישראל. לגלות לכם סוד, גם לחמאס אין תוכנית לכבוש את מדינת ישראל, הוא לא יכול. אתם יודעים, כדי לכבוש מדינת ישראל צריך, נגיד, 20,000 טנקים, אין לו אחד לחמאס. הוא לא יכול. הוא לא יכול לכבוש את מדינת ישראל לחמאס. מה הוא יכול לעשות? לגרום לכולם לפחד. ומה יקרה שהם יפחדו? כלום, אין איזה תשובה. שואלים את החמאס, נו, ואחרי שהפחדת את כולם, מה יקרה? הפחדת את כולם, מה יקרה? אין תכלית. בואו נמשיך עם הדוגמאות. תגיד לי, מה אתה חושב שקורה למישהו שרואה? מה? לא פגיע למה? לעוד הפחדה. לעוד הפחדה. אבל מה יעזור מלחמה אם הוא לא רוצה לכבוש? מה הוא רוצה לכבוש? מה הוא רוצה לכבוש? יש לחמאס 400 לוחמים כדי לכבוש את מה? לדוגמה, רק כדי לכבוש את שדרות צריך לפי דעתי 15,000 לוחמים. זה עיר מטורפת. לא מדבר על תל אביב. מה הוא יעשה כשהוא יגיע לתל אביב? הוא יגיע עם 200 מחבלים לתל אביב, נו, והם יכבשו את תל אביב 200 מחבלים? בוא נגיד, נכנסו עכשיו 200 מחבלים לתל אביב עם נשקים. מה יקרה? יהרגו מלא אנשים, ואז? אני משתולל איתכם, יהרגו מלא אנשים, ואז? הם חושבים שזה עוזר. מה עוזר למה? לא יודע. לא, הנקודה לא יודע, היא קריטית. רגע, הם יש פחד, אם הם התנגדות, נגשים אותם עדיין. הם נכנסו... להפריד את ישראל. זה כל כך כואב, כי תבינו ברגע זה איך אתם נותנים להם לנצח. נכנסו 200 מחבלים לתל אביב, התפזרו בכל העיר, התחילו לרצוח אזרחים. להפריד את ישראל ואז לקרוא לפשרה. הם יגרמו לפשרה. מי? מדינת תל אביב על 1,000,000 תושביה תקום ותעזוב? אני לא חושב שמישהו מדמיין את זה. לא, יעשו פשרה ויקחו לאדם שטחים. חבר'ה, אנשים ריאליים. תל אביב, רמת גן, כל הזה זה כמעט 2.5 מיליון איש. תל אביב, רמת גן, אין עובדה, לא אמרת לי עובדה, אל תגיד לי לא עובדה. לא, זה נקודה קריטית, כי אתם חושבים כמו ילדים. רגע, בואו נחשוב כמו גדולים. מה המטרה? מה המטרה? האם... כבוש לאט לאט. יכבש בגוש קטיף? לא, יעשו, אני יודע מה, יפחידו את תל אביב. כן, אבל זה יכול להיות, זה אתה צודק, שיכול להיות, אם יפלשו מחבלים לנחל עוז, אז התושבים בנחל עוז יקומו ויעזבו, כי הם יפחדו. זה יכול להיות על הפריפריה. לא, להפחיד את המדינה, את ההנהגה, ואז אני אומר שוב, זה יכול להיות על נחל עוז, זה יכול להיות בנתיב העשרה, זה יכול להיות על יישובים בעוטף עזה. מרגע שהוא בא למסות, מה זה קשור? הוא עוד יותר מפחיד את המדינה. ואז מה? והמדינה תפחד ומה יקרה? ואז יגידו בשביל לעשות שלום. אבל הם לא רוצים שלום, הם רוצים להרוג. בסדר, אבל הם ישיגו שטחים. הם יגידו שהם יעשו שלום. לא הבנתי, הוא יגיע לתל אביב ואז מה? מדינת ישראל תגיד אני עוברת לאנגליה? לא, אבל הוא יעשה שלום ואז ייקח עוד שטחים. מי יעשה שלום? אבל אין שלום, הוא לא רוצה שלום. הוא יגיד שהוא רוצה לעשות שלום. הוא אומר כל רגע, חבר'ה, אתם חושבים תחילה כמו ילד. תחשבו רגע, החמאס כל רגע מצהיר אני לא רוצה שלום עד שאני משמיד את כולכם. נכון? גם שהוא לקח את משתתף או... כן, הוא אומר זה כל רגע. הוא אומר אני לא עוצר עד ש... מה דאעש אומרים? אני לא עוצר עד שאני כובש את כל אירופה. דאעש אומרים את זה, אני הולך לכבוש את כל אירופה, אני לא עוצר רגע אחד. לא עושה שלום עם אירופה לעולם. אסור לעשות שלום עם כופרים. נקודה. אז עכשיו תגידו לי מה דאעש רוצה. הוא אמר שהוא הולך לכבוש את כל אירופה. מה הוא רוצה? להציג. ואז מה? להשתולל. ואז מה? עכשיו אתם מבינים שכל סרטון שאתה ראית הוא ניצח עוד מישהו. בואו נמשיך, ניתן לו כל מיני דוגמאות. אם החמאס קשה לכם אולי להתמודד, עוד גני דוגמאות יותר קשות, כן, שהם אצלנו. ברגע אם הוא מפחיד אותנו, אז בלוחם שילחם הוא ילחם יותר חלש, נכון? ואז מה יקרה? יפחיד. ואז מה יקרה? אזרח שיפחד... צה"ל הפסיד בצוק איתן, ואז מה יקרה? נגיד, ואז מה יקרה? הוא יכבוש את המדינה. מי? עם מה? בן אדם אחד עם רובה על 500 אנשים. לי אין רובה, ויש רובה. בן אדם אחד עם 500 אנשים, מה הוא יעשה עם ה-500 אנשים? יהרוג את ה-500 אנשים?
מה איך יהרוג? יש פה 29 כדורים. סתם, תדמיינו. אתם לא מבינים אולי אפילו, חברים, בעולם של המספרים, החמאס יכול לאיים על נחל עוז, כי זה קרוב לגדר. וואלה, הוא יכול לאיים, הוא לא יכול לכבוש את שדרות. מי מדבר על אשקלון? מה? לאשקלון. אשדוד, אתם קולטים את המספרים? ייכנסו 200 חמאסניקים חמושים לאשדוד, אני חושב שכבשו את העיר? אז ייקח יומיים להרוג את כולם, שצה"ל יבוא. מה יקרה? במקרה שיש פחד. ואז אם יש פחד? טוב, נו חברים, אנחנו חוזרים על עצמנו, כן. האם בן אדם שהוא שכלי ואין לו, כאילו, לא פועל לפי הדמיון, הוא לא יהיה חרדתי, הוא לא יגיב, כאילו נפגעי חרדה זה תמיד אנשים שהם פועלים לפי הדמיון? כן, אבל רגע, אנחנו כרגע מנתחים כל כוח לבד. עוד רגע תגלה שאף פעם אין כל כוח לבד. תמיד יש את כל הארבעה. עכשיו השאלה היא, האיזונים ביניהם. תמיד, אין מישהו שלא וגם אבל האם יש מישהו שאתה יכול להצביע עליו ולהגיד, לא משנה עכשיו גם אם יפול לו רקטה ליד הבית, הוא לא יפגע חרדה כי הוא יותר שכלי מאשר דמיוני? בטח. זה לא משהו טבעי, איפה טבע? בטח. אתה רואה, שני אנשים נפל ליד רקטה ליד הבית, הוא חטף, הוא לא חטף חרדה. מה ההבדל? זה בכל אירוע אתה רואה את זה. היה פה משהו, הוא קיבל אירוע פוסט-טראומטי, הוא לא קרא לו כלום. באותו אירוע. שניהם היו באותו אירוע. זה עניין של יום-יום, אצל כל בן אדם אתה רואה את זה. כן, רק לנושא, כי לא נתקדם אחרת, כן. כן. מה שכאילו, אם לא היה את החזון הזה של כאילו לפגוש את המדינת ישראל, מה מניע אותו? כן, זה לא הנושא על חמאס, אבל כן. משהו אחר כנראה מניע. לא משנה, סוגיה, צריך ללמוד אותה, כן. אם פעם הוא רק דבר שלילי או שהוא יכול לחובי? אין פחד חיובי. יש זהירות, לא פחד. מה? זה מניע שצריך אותו. אולי זה לא המניע הכי טהור, אבל זה מניע שאנחנו צריכים אותו. למה? כל דבר. אחד, אז תן. כל דבר, אז תן לי רק אחד. סתם, בפסילת שערים. זהירות. כן, מה עוד? לא, בשלוש סוגים לאדם יש את הצדיקים הגמורים, את הבינונים, ואת אלה שמפחדים מהעולם הבא. למה? זהירות. אבל זה מניע, אנחנו צריכים את זה, בלי זה אני... זהירות, מה פירוש? הפירוש המילה הוא זהירות, לא פחד. זהירות שנובע מתוך פחד, למה אני נזהר? למה אני נזהר? שאני מפחד ממה שיהיה בעולם הבא. ולכן מה אני עושה כל היום? עושים מצוות. אז אני לא מפחד. אבל למה אני עושה את המצוות? כי אני מפחד לא, כי אני רוצה להגיע לעולם. כשאדם מפחד מהעולם הבא, אז איך הוא נראה? אין לי סיכוי, מה אני אעשה, נגמר עליי, אני בגיהנום, אין סיכוי, מה מי יעזור לי, זה רע, הוא בדיכאון. אין פחד, חברים, הפחד הוא תמיד לא טוב. לא יכול לצאת משהו מפחד. אולי נמשיך טיפה. מה הפחד גורם לאדם? חוסר פעולה, להחליש אותו, להקטין אותו, אז איך יכול להיות פחד טוב? אולי פחד שגורם לחשוב, אני לא יכול לתת לזה לקרות בשום פנים ואופן. זה זהירות. רק אתם לא מבינים את ההבדל, אתם משתתים אותם לאותה מילה. טוב, אתה חוזר על הסוט הזאת פעם שלישית, אבל גם תחזור לפעם רביעית, היא לא תהפוך לנכונה. אתה יכול להוכיח שהזהירות נובעת מתוך פחד? למה לי להיזהר אם אני לא מפחד? כי אני לא רוצה שזה יקרה. אני לא מפחד מזה. אני לא רוצה שזה יקרה. אתה צריך להוכיח, אתה חוזר על זה, אני אומר, אתה תוכיח. למה? אני לא רוצה שהכוס תשפך עליי, לכן אני נזהר. זה אומר שאני מפחד מהכוס? אני לא רוצה להגיע לגיהנום, אני הולך עם הדוגמה שלך, לכן אני נזהר בעולם הזה. זה אומר שאני מפחד? תראו אותי פה בחרדה, כל יום. מה? עוד רגע נסביר, נכון? רק נתנו את העיקרון. הפחד נובע מדמיון. עכשיו רק תבינו, מכיוון שהפחד נובע מדמיון, הוא מקטין אותך, הוא מחליש אותך, הוא מצמצם אותך, הוא חונק אותך מבפנים, הוא לעולם לא יכול להיות טוב. ועכשיו תגידו לי, פחד הוא בציון חטאים, ואשר אדם מפחד תמיד. כל זה מדבר על יראה. מדבר, סליחה, על זהירות ועל יראה, הוא לא מדבר על פחד, כן. הקושי הוא גם בדמיון? כן. לא. שוב, נסביר את המילה. תמיד יש קושי. אתה הופך אותו לקושי בדמיון. לא קשה, אני ממשיך הלאה. לא, זה לא נכון. כי קיים הקושי. אבל השאלה אם אתה עובר את הקושי זה בדמיון. מה? בואו נגיד את זה על רגל אחת, ויש עוד רגע סליחות ספרדי אשכנזי, אז אני רק...
ספרדי התחיל, אז רק ככה כדי שלא... כל אחד, כל החיים, דבר על זה הרבה, אבל לא עכשיו. כל אחד, כל החיים נעמד מול קיר. אתה פה. אין אדם שלא נעמד מול קיר. נכון? יש 3 סוגי אנשים, 4 סוגי אנשים. יש אדם שעומד מול הקיר, הוא מסתכל על הקיר, והוא מיד מסביר לעצמו למה הוא בכלל לא תכנן לעבור אותו. יש לו פה הסברים מלומדים למה אני בכלל לא רציתי לעבור את הקיר. אין מה לחפש מאחורי הקיר. זה בכלל לא מעניין אותי הקיר. יכול לשמוע, לדוגמה, לקיר הזה נקרא לקום לתפילה בבוקר. אני בכלל לא רוצה, אני בכלל לא מבין למה אני מתחלל. אני בכלל ממהותי, תמיד אני אומר לך, תבדוק כמה הקיר הזה, הוא לא מסתדר עם גמרא. לא, זה בכלל לא מעניין אותי, כי אני בכלל באתי לנושא אחר. יש לו פה כל כך הרבה הסברים למה לא לעבור את הקיר. יש את הסוג השני, שמגיעים מול הקיר, הם פשוט מסתובבים ומחפשים דרך אחרת לעבור. עכשיו, מכיוון שאין דרך אחרת לעבור, אז הם פשוט חוזרים אחורה. הוא פשוט, לא, הכיוון היה לפה פשוט. לא התבלבלתי, זה לא היה, זה הרבה הסברים. יש את אלה שפותחים פה פקל קפה, מתחילים להסביר הסברים אידיאולוגיים על למה אסור בכלל לעבור את הקיר. אז אני יכול לתת עוד הרבה דוגמאות, אבל יש סוג אחד שהוא טוב, אבל הוא גם גרוע. זה ככה. יש סוג אחד שהוא מסתכל על הקיר, והוא... פירוש המילה קיר זה קושי. קיר זה קושי. אולי רגע נחזור, יש את אלה שמדמיינים שהקיר הוא אינסופי, שאין סיכוי לעבור אותו, ואין לי סיכוי. יכול לשמוע אנשים אומרים, אין סיכוי שאני אוהב כמו אני אומר, ואתה רוצה? לא יודע, אמרתי, ברור שאין סיכוי. אין סיכוי שאני אשתני. אתה רוצה? לא יודע. אתה רוצה באמת? לא. השאלה היא לא אתה רוצה, כולם רוצים לזכות $1,000,000. אתה רוצה לעבוד על זה? אתה רוצה לראות דם כדי להכריע את זה? לא יודע. יש סוג שלישי או רביעי, לא משנה, אני לא נכנס עכשיו למשל לקיר, אבל הוא מסתכל על הקיר והוא... זה עניין של זמן, יום, יומיים, 3, 4, 5, אני מאחורי הקיר. זה עניין של... הוא פיתח את האישיות ככה, זה מה שאנחנו עושים לבנות במכינה, הוא פיתח את האישיות ככה שהוא מסתכל ואומר יומיים, שבוע, אבל עוד לא קיים קיר בעולם שלא עברתי. עכשיו אני אמשיך, מה? אמרת שזה רע גם. אמרת שזה טוב, אבל גם רע. עוד רגע אני אגיד למה זה רע. מה מסוכן בזה? בואו, אני אגיד את זה לרגע אחד. אני מאוד מפחד מהאנשים האלה שעברו את הקיר ועכשיו הם נמצאים פה והם מספרים לכולם איך הם עברו את הקיר ואיך הם התקדמו מהקיר ואיך איזה קיר נפלא זה היה. אני מחפש את אלה שמיד חופשים את הקיר היותר גבוה הזה. כי יש, גם הסוג הזה הוא גרוע וגם הסוג הזה הוא גרוע וגם הסוג הזה גרוע כי הוא נשאר פה. אתם יודעים כמה אנשים יש פה? היה פה איזה מישהו שעבר יום סיירות למטכ"ל. ואז הוא בא וביקש ממני איזו בקשה, אמרתי לו, אתה יודע, אני רוצה לספר לך סיפור. אתה יודע, מרגע שעברת יום סיירות למטכ"ל, אתה מטכ"ליסט. מטכ"ליסט. הגיבוש כבר לא יקרה לך, אחרי הגיבוש אתה כבר לא מטכ"ליסט. אז עדיף שהגיבוש לא יגיע בקרוב. תן לי להיות עוד 1.5 שנה מטכ"ליסט עד שנגיע הגיבוש ומברר שאולי אני לא. תן לי עוד קצת. תן לי... הקיר הזה עברתי, למה גם את זה? למה? אתה רואה כל כך הרבה אנשים, כאילו, כל עוד לא התעמדתי עם זה, אז אתה כרגע מטכ"ליסט, כאילו זה... אתה רואה בן אדם שמגיע למכינה, ומהר מאוד דוחה את היום סיירות. למה הוא דוחה את היום סיירות? כי כל עוד לא הגעתי ליום סיירות, אני עוד על תקן אופציה למטכ"ל, ככה החבר'ה קוראים לי. אחרי יום סיירות, אני... לך תדע, עדיף שלא יגיע עכשיו. עדיף שלא יגיע עכשיו. אני יכול לתת עוד הרבה משלים על זה גם בתוך הלימוד תורה. גם בתוך הזה. לא, ברור לך שברגע שתצלול לתוך הגמרא, אתה צריך להתחיל להתמודד עם קושי. יש לי שאלות באמונה. זה הכי טוב. אדם שיש לו שאלות באמונה כידוע, לא צריך לזוז מהמקום, נכון? אני תמיד אומר שמי שיש לו שאלות באמונה צריך לקום שעה יותר מוקדם כדי לפתור אותם, לא? או שהביטוי יש לי שאלות באמונה, אני לא מבין למה לקום בבוקר, זה ההגנה הכי טובה שלנו מלהתמודד עם קיר. אתה לא מבין למה לקום לתפילה, אז אני מצפה שתקום רבע שעה לפני תפילה, תלמד על תפילה, וכל זמן התפילה תלמד ותסכם. על תפילה, על תפילה. כדי שנראה שזה לא מגיע מחולשה. היה פה בחור כזה, לירז פרץ, היה קם כל יום חצי שעה לפני התפילה, ויושב כל זמן התפילה, כולל החצי שעה לפני זמן התפילה, ויושב ולומד על תפילה. הוא לא התפלל. אבל הוא רק רצה לראות שהוא לא עושה את זה מחולשה. הוא עושה את זה כי לא קשה לו לקום בבוקר, כי הוא באמת לא מבין. זה בן אדם כי הוא רציני.
הוא יעשה את זה עד הסוף, הוא לא מפחד. הוא לא מפחד מהמקום הזה. אבל הוא, טוב, אני יכול עוד הרבה פה לדבר על המקום של ה... אולי אני אגיד את זה ככה, לא ראיתי בן אדם אחד שהתחיל לרוץ, ולא בדיוק הוא צריך לשירותים, לפחות לי זה קורה כל ריצה, בדיוק אני צריך לשירותים, והשרוך לא סגור, ודווקא היום זה לא הקצב שרציתי, וכואבת לי הרגל. ואם לא, אז אחרי 5 קילומטר זה מתחיל לכולם. לא ראיתי בן אדם שמתחיל במסע אלונקות ולא כואב לו הכתף. הוא לא קיים הבן אדם הזה עלי אדמות. אבל קיים את הבן אדם שזה קורה לו, הוא אומר הבנתי, ככה כולם, בואו נמשיך. וקם את הבן אדם שמרגע זה יש לו הרבה סיבות, אולי נגיד את זה אחרת, עוד לא ראיתי בן אדם שפרש מהגיבוש בלי סיבה. שפרש ממשהו בלי סיבה. ראיתם אי פעם בן אדם שפרש ממשהו ולא הייתה לו סיבה טובה למה לפרוש? תמיד יש סיבה. אבל זה ברור לך שתמיד יש סיבה. מה תפרוש? כי אני מפקד אני פורש, למה? אני אפס. לא מכיר כזה בן אדם. אתם מכירים מישהו כזה? למה אני פורש? כל בטן, לא שתיתי, יש לי סחרחורות, נקעתי את הרגל, אמא צריכה אותי בבית, זה ברור שיש משהו כזה! שאלה, איזה טיפוס אתה, טיפוס שבונה פה אידיאולוגיה, הטיפוס מסתכל על הקיר, לא ממשיכה. על הקיר הבא, על הקיר הבא, על הקיר הבא. כשאתה בונה את האישיות הזאת, אתה בליגה אחרת לגמרי. פחד זה תמיד, אתה מדמיין, אני אחזור רגע לפה, הלוא ברור לך שכל הסרטים הלא תנועים שראית, הם נמצאים אצלך פה. הלוא זה ברור לך. זה ברור לך שכל הדמיונות שיש לך, היא לא רוצה אותי, כן רוצה אותי, תעזור אותי, לא תעזור אותי, יקחו אותי, לא יקחו אותי, זה מפה. הלוא ברור לך שכל החוסר ביטחון עצמי שלך, זה כי הדמיון מרסק אותך. מבפנים, בואו רגע נדבר איך יוצאים מזה. הלוא למה אתה חסר ביטחון? למה אתה לא עומד מול מישהו ואומר, אמרת, מישהו התקשר לך שיש גיבוש מקלות, שאל אותי, יצא לגיבוש. אמרתי לו, אתה מבין שאם לא התקבלת, מי מפסיד? הוא לא הבין מה אמרתי, אתה מבין שאם לא התקבלת ליחידה הפסידה? הוא אומר לי, לא, אני הפסד. לא התקבלת. אתה צריך להיות אחד כזה שאומר ליחידה, אני נכס. אני יודע מה... אני גם חייב להגיד, אני לא בא לפה בכל מצב, אני רוצה שזה... כי אתה שלם, אתה שלם. כזה בן אדם גם רוצים, כי זה בן אדם שלא נפעל מכלום, ולא מתרגש מכלום. כי הוא מבין מה יש. הוא אומר, אתה לא רוצה טיפול, לתרום במגלן, לתרום בשלדק, לתרום בצנפנים, לתרום... אכפת לי איפה אני הולך לתרום לאומה, אני חושב שאני אתרום פה הכי טוב. אבל אני יכול לראות לכם תיאורים של לוחמים שמתארים את זה. ואני בגיבוש, שאלו אותי למה אתה רוצה להגיע לשייטת. אמרתי שאני רוצה להגיע, אבל לא בכל מחיר. כי אם אני אראה שאני משתנה פה, ואני נהיה לא אני לא חושב בכל הסיפור הזה, אני רוצה להישאר מי שאני. אני רוצה להישאר אדם ערכי, אדם עדין, אדם מזה. היה פה בחור במכינה, שבאמצע מסלול בשלדק, נראה לי אמר לי הרב אני פורש. שאלתי למה, שאלתי אותו למה, אמר לי נהייתי חיה. נהייתי בהמה יותר, אני לא רוצה להיות כזה. המפקד שלו מתקשר ואומר לי, תקשיבו, השפיץ של הצוות, שתדאג שהוא לא יפרוש. הוא לא פרש, הוא לא קצין שם. הוא בן אדם שאומר, הבנתי, כולם פה מתאבדים להישאר, זה לא עושה אותי בן אדם. אז דווקא אותו אחר, כי זה בן אדם עם גודל, עם עוצמה. טוב, זה דוגמאות, נדבר על זה. אבל מרגע שהפחד, הדמיון מניע אותך, אז ברור שלא יהיה לך כלום. ברור שהדמיון ירסק אותך עוד ועוד ועוד מבפנים, וכל הזמן יותר ויותר פנימה. חרגנו כבר בזמן, נכון? צריך להסתכל רק על הקיר הקרוב. מה? צריך להסתכל רק על הקיר הקרוב. כן, אבל לדעת ששנייה אחר כך אתה מסתכל על הקיר הבא. דרך אגב, איך מפתחים אישיות כזאת? אדם כל יום מחפש קירות לעבור. אני לא יודע, אני כל שבוע קובע לי קיר חדש שאני עובר אותו היום. זה כל מיני דברים הזויים כאלה. כשהייתי בגילכם הייתי קובע לי כל מיני משימות, לראות שאני עומד בהם. 20 דקות לא מסתכל בשעות. סתם אני נותן דוגמא. חצי יום בלי פלאפון. יום שלם לא מוציא מילה מהפה. לראות שההחלטה שהחלטת קורית. ומהר מאוד אתה רואה, למה אתה עושה את זה? כי החלטתי. וכל החלטה שקבעת, קורית אחד לאחד. אתה מתחיל מדברים קטנים. אבל כל החלטה קורית. נגמר הדיון, לכל דבר יש תירוצים למה להפסיק. ובדיוק זה, ובדיוק פה. שום דבר, מהר מאוד להחלטות מאוד קשות שלא להפסיק במסע מטורף. אין שאלה, התחלתי, אני לא מפסיק משהו שהתחלתי. לא מפסיק עם משהו שהתחלתי, זה בכלל לא, אין שיח כזה. מישהו שאל אותי באחד, את מי לקחתי באחד על אחד? תמו. איפה? לא משנה. מישהו הלך לי ואומר לי, הרב, אל תפסיק. אמרתי לו, זה לא... לא יודע מי אמר לי את זה בכלל, לא הסתכלתי. כאילו, אין אופציה כזאת. אין אופציה כזאת, אני ארד על 4, אני אפול 10, אין אופציה כזאת להפסיק. כאילו, זה לא בסך האופציה, זה כמו שתגיד, הרב, אל תקפוץ מהגג. אין אופציה כזאת לקפוץ מהגג.
אין אופציה לקפוץ מהגג. אין אופציה, זה לא... אין סברה של הווה אמינא של... איך היא תמצא כזה להחליט שאתה... למה להפסיק? כי מה? החלטתי שאני עולה. כשעמדתי למטה ידעתי שיהיה קשה, ידעתי שרבו לי הרגליים, ידעתי שעלייה קשה, ידעתי את כל זה. נו, ו... לא, זה סתם, זה דוגמה כי ראיתם אותה, אבל זה כמעט בכל... למה להפסיק? איזה סברה? לא יודע מה אתה... לא רוצה להגיד את המילה ילדה בת 3, אבל החלטת משהו, אז אתה יכול להחליט מראש לא לעשות. אבל ככל שיהיו החלטות אפילו קטנות, אני נוסע ביום שישי בבוקר מהמכינה. למה? כי החלטתי. עכשיו, כל מה שלא... אתה יודע, קרה משהו טוב, מבינים, אבל זה לא שינה את הערכת המצב, למה שזה ישנה? החלטתי שאני יכול לתת את הדוגמאות. הייתי דוגמה, עושה לעצמי, קם כל יום, שעה וחצי לפני ההשכמה, מתעורר, עושה משהו וחוזר לישון. למה? כי אני רוצה לראות שאני מסוגל לקום בשעה שאמרתי. לא משנה בזה שהלכתי לישון, הייתי קם ב5, עושה 15 שליבות תמיכה וחוזר לישון. זה לפתח את האישיות, לא קשור, לא לשם כלום, רק לשם חישול האישיות. שהאישיות, מה שקבענו, קורה. מה זה קבענו? אני החלטתי את זה. אני החלטתי את זה לעצמי. אם החלטתי את זה על עצמי, אז זה מה שקורה, נגמר אותי. אבל אני החלטתי, לא? אני רוצה שמה שאני החליטי.